לי מאיה, אני בת 38, מנהלת מחלקת תביעות רכב באון ישראל. קוראים לי אתל דניאלי, אני בת 37, אני מנהלת שיווק במקצועי. אני אורנה, בת 41, אני מעצבת שיער מקצועית. שמעתי על זומבה מחברה בעבודה, היא סיפרה לי שיש טרנד חדש שקוראים לו זומבה. וזה בעצם שיעור פיטנס אירובי שמשלב צעדי ריקוד בטימי. בשנה וחצי האחרונות חל בי למעשה שינוי אדיר, עברתי מהפך אדיר בחיים שלי. עברתי ניתוח קיצור קיבה, ירדתי כ-72 קילו ממשקל גופי. פעם אני התביישתי לרקוד, פעם לא היה לי ביטחון עצמי, היום אני רוקדת וכולם מסתכלים עליי. אני גאה בעצמי. בשיעור זומבה אני פשוט שוכחת מכל העולם. זו שעה שהיא שלי ורק בשבילי. אני רוקדת, אני משתחררת, אני נהנית, אני פשוט שוכחת מהכל, נותנת לעצמי פשוט ליהנות מהמוזיקה, מהקצב, מהריקודים. אני מרגישה שאני עפה למחוזות אחרים ופשוט נהנית, נהנית, נהנית. זה לא סתם זומבה, זה זומבה עם דקלה, וזה לא זומבה בלי דקלה. האנרגיות של דקלה זה משהו שאי אפשר להסביר אותו במילים, פשוט צריך להיות בשיעור כדי להבין את זה. דקלה פשוט מביאה את האנרגיות ושמחת חיים שפשוט סוחפות את כל הבנות אחריה. זומבה מבחינתי זה פשוט אהבה. אהבה.